עכשיו עם ההפגנה בצומת קפלן בתל אביב, בקריאה לבחירות עכשיו, מיכל פילן, עד שם. כן, דנה, אז אנחנו נמצאים בצומת קפלן בתל אביב. נראה לי אולי אחר במפגינים שראיתי כאן מאז השבעה באוקטובר, כשהקריאות על הבמה הן קודם כל לבחירות עכשיו, וגם על גיוס שווה לכולם. וגם מדברים כאן על נושא החטופים, מאשימים את נתניהו בעיכוב העסקה להחזרת החטופים. דבריו של נדב ארגמן, ראש השב"כ לשעבר, שהתראיין בעובדה ביום חמישי, מוקרנים כאן על הבמה. הערב חלק ממשפחות החטופים שולחים מכתב דחוף ליועצת המשפטית לממשלה בטענה לניגוד עניינים של ראש הממשלה. הם טוענים שיש ניגוד עניינים בין המניעים האישיים של ראש הממשלה להחזרת החטופים. הלך מיכל, ועכשיו הצהרת דובר צה"ל תת-אלוף דניאל הגרי. השבוע קיימנו בצה"ל הערכות מצב ואישורי תוכניות להיערכות לתקיפה מאיראן. כוחות צה"ל ערוכים חזק מאוד בהתקפה ובהגנה ובפריסה רחבה. בהתאם להערכת המצב ולאור המצב הביטחוני, פיקוד העורף מפרסם עדכון והתאמה במדיניות ההתגוננות בדקות אלו. החל ממחר בבוקר ובמהלך הימים הקרובים, מערכות החינוך, הקייטנות והטיולים המתוכננים לא יתקיימו. בשעה 6 בבוקר נתקף את ההנחיה שוב. החל מהלילה ובימים הקרובים אין לקיים פעילות חינוך לרבות לינה בחניונים וטיולים. אני מזכיר, זה לא משנה מאיכן האיום משוגר, במידה ונשמעת אזעקה, אתם מתבקשים להיכנס למרחב המוגן ולהמתין בו 10 דקות. 10 דקות מסיום האזעקה. לא פחות, אנחנו נעדכן בזמן אמת, במידה ותידרשו להישאר שם זמן ארוך יותר. אנחנו ניתן זמן היערכות מספק במקרה של התראה על איום במרחב. נדרשת ערנות, דריכות ואחריות. אנחנו נוקטים בכל הצעדים על מנת לוודא את ביטחונכם. אני אהיה כאן לעדכן אתכם בכל התפתחות ומידע מחדש במידת הצורך, בשקיפות, במהירות ובאחריות. האמירה הזו של ראש הממשלה, יש דיווחים שמגיעים מארצות הברית שאיראן כן שיגרה כמה עשרות כטב"מים לעבר מדינת ישראל. הדברים הללו כמובן נבחנים ונבדקים זאת כאן. זאת אומרת שלפי הדיווחים האמריקנים, המתקפה האיראנית כבר בעצם יצאה לדרך, כן. זה לוקח כמה שעות עד שהם מגיעים לכאן. לכתבם לוקח 9 שעות להגיע לפה. זה פחות או יותר סדר הגודל. ולכן כאשר האמריקאים אומרים אמירה כזו, כמובן שהדברים האלה עוברים גם במודיעין מיד למדינת ישראל, וכל המערכות שדיברנו עליהן, של הגילוי וההתראה ברחבי המזרח התיכון והמפרץ הפרסי עובדות, ושמטוסי קרב ישראלים נמצאים באזורים שנמצאים רחוק מאיתנו וממזרח לנו, כדי לגלות ולזהות ולאתר ולהפיל, וירדן סוגרת את המרחב האווירי, ואנחנו עושים שם פעולות GPS נרחבות, ויש עוד הרבה פעולות שננקטות כדי לנסות קודם כל לגלות, ואז לירט ולמנוע. במקביל... רגע, רק ניר, בואו נחדד את הדבר הזה, מכיוון שאנחנו... היינו כאן בערב עם ההיערכות לקראת, ועכשיו בעצם הדיווח האמריקני אומר שהשלב הזה במתקפה האיראנית בעצם יצא לפועל, ויש כבר עשרות כטב"מים שמשוגרים מאיראן לכיוון ישראל, לא יודעים בדיוק איפה הם יגיעו. כאן בנתב"ג, שהטיסות שלהם בוטלו, אנחנו עכשיו עם שני אחים, חנן ואריאל כהן, מביתר, שאמורים היו לנסוע לתאילנד לחודש, ב-12:50, ואמרו לכם ממש עכשיו שהטיסה בוטלה דרך דובאי. נכון. היינו אמורים לטוס, ואיך שהגענו לאחרי הבידוק הביטחוני, הודו שבוטל ההמראות. עד הבוקר כנראה, שבע בבוקר. ואמרו לכם מתי הטיסה תצא לאחר מכן? אתה אומר שבע בבוקר, זה משהו ששמעתם אותו? כרגע, זה מה שאומרים, אבל אין צפי. גם לא מהחברת התעופה וגם לא מנתב"ג. תכננתם את הטיול הזה הרבה מאוד זמן, נוסעים לחודש לתאילנד, הזמנתם שם מלונות, זה לא תחושה נעימה כל מה שקורה כאן עכשיו. תכננו את זה הרבה זמן, אבל... חצי שנה. לא יצא לפועל. מסוכות עד עכשיו. ותיארתם לעצמכם שתגיעו לנתב"ג וברגע האחרון יגידו לכם אתם לא עולים למטוס בגלל שנסגר המרחב האווירי? ספרנו ימים, ספרנו שעות, ספרנו את הדקות, ואת השניות האחרונות לא ספרנו כבר. אכלנו אותה. ואיך התחושה באופן כללי עם כל מה שקורה במדינה עכשיו, בימים האחרונים, בכלל בתקופה האחרונה? זה גם מבאס. מצד אחד גם מה שקורה פה, וגם מבאס שפספסנו. הכל ביחד. אז מקווים אולי במחר
יהיה זה אמרה משהו. אז נאחל לכם לנסוע בקרוב. תודה רבה. לילה טוב. כן, לילה טוב, אז באמת. והירי הזה הוא כרגע, לפחות להבנה שלנו, לאזור הדרום. יש כרגע אזעקות באזור באר שבע, בנגב, אזורים נרחבים בדרום. להישמע להנחיות, שוגרו מרתיעים, והאירוע הזה כרגע אנחנו יכולים לראות אותו גם על המסך. גם נגיד באזור השומרון כרגע יש דיווח על אזעקות, ממש בדקות האחרונות. באזור השומרון. ירי טילים באזור השומרון, עמנואל, קרני שומרון, רבבה, הר ברכה, כפר תפוח, לומים רחלים, אז גם שם יש. וגם יש אזורים נוספים כאמור בדרום, החל מערד ובמקומות נוספים. אוקיי, אז אנחנו רואים הרבה מאוד התראות על המסך שלנו, ואנחנו... אני מזכיר את ההתראות. אנחנו מזכירים... הם גם לעירות. כאשר יש שברי עירות כתוצאה מזה, יש שטחים יותר גדולים, ולכן גם שברי עירות, אני מזכיר שהם לא נופלים מיד, לכן העשר דקות הן מאוד מאוד משמעותיות, באותם אזורים להיכנס למרחבים מוגנים. כן, והנחיות הן מצילות חיים. מאוד חשוב להזכיר את מה שכולם בוודאי זוכרים אחרי חצי שנה של מלחמה, אבל הנה אנחנו חוזרים, כאילו התחלנו, חזרנו לסקוואר וואן בהיבט הזה של ירי מסיבי, הפעם הירי הזה באופן תקדימי, חסר תקדים, היסטורי, דרמטי, כל הסופרלטיבים השליליים האלה בהקשר הזה, ירי ישירות מאיראן, אנחנו רואים את ההתראות הרבות שעולות על המסך שלנו. כל הזמן עכשיו באזור ים המלח, אזור עין בוקק. כל אזור הדרום למעשה גם, אנחנו רואים את דרום יהודה ושומרון, גם שם יש באזור דרום הר חברון אזעקות, וכמובן בכל הנגב יש אזעקות נרחבות. גם דימונה. כולל אופקים, כולל מקומות מסוימים, כלומר כל... בערך אזור הדרום המרכזי כרגע. כן, ויש רק עדכון לגבי עכשיו אזור, העיר באר שבע והעיר ערד, גם הם צריכים להיות בשיעה, בסמיכות. בסמוך למרחבים מוגנים. כמובן, אם יש אזעקה, הם נכנסים למרחבים מוגנים. אוקיי, ואנחנו גם יודעים לעדכן אתכם שצהל כבר שיגר את הטילים המיירטים לעבר הטילים הבליסטיים שמגיעים מכיוון איראן. זו מתקפה מסיבית, זה מאתגר מאוד את יכולות ההגנה של ישראל, אבל סביר שישראל נערכה כבר כמה ימים היטב לתרחישי התקיפה האלו שמגיעים מכיוון איראן. בספק אם, כן, מואב, רצית להעיר משהו? לא, צריך לומר, קודם כל זה... אנחנו רואים גם ביתר עילית על המסך של ההתראות. ירושלים, כן. צריך לומר, קודם כל, הפיזור הגיאוגרפי הוא יחסית רחב. זה לא אומר שכל ישוב... אנחנו רק נגיד לצופים שלנו שאם יהיו אזעקות, בירושלים, אז גם אנחנו נפנה את האולפן שלנו. יש אזעקות בירושלים. אז אנחנו לא שומעים אותם. תראי, האפליקציה לא עובדת. אנחנו לא שומעים אותם, אבל... מיכל, אנחנו נשמע אותם, אז אנחנו נלך למרחב מוגן. אנחנו רואים את התיעוד הזה של הירות. המענה לטילים, ככל שזה טילים בליסטיים ולא טילי אישיות, הוא מערכת חץ 3. הנה, תראו את הגשם הזה של הטילים. אנחנו, אני מניח שזה שידור ישיר עכשיו משמי מדינת ישראל. כן. ומיכל, המערכת שאמורה לתת את המענה זה מערכת חץ 3, והטיל הזה הוא טיל שיוצא מהאטמוספירה וחוזר אליה. אמנם תוך 11 דקות, אבל זה לא דומה. טוב, אנחנו במשדר מיוחד אחרי המתקפה האיראנית על ישראל, ולקראת אולי תגובה ישראלית של הגיע. זה היה כאמור לילה דרמטי, היסטורי, עם שיגורים של מאות טילים וכתבמים שהיו מיועדים לאתרים צבאיים, אך שכבות ההגנה רשמו הצלחה מדהימה, כמעט ללא נפגעים בכל רחבי המדינה. מצפון ועד דרום, כך נראו הירוטים בשמי ישראל, 100 טילים בליסטיים, יותר מ-100 כתבמים יורטו בידי מערכות ההגנה. האזעקות החלו להישמע באזור הדרום, וזה קרה ב-1:40 לפנות בוקר. באר שבע, דימונה, חצרים, נבטים, נרשמה פגיעה אחת בבסיס צבאי בדרום, נזק קל נגרם. בדקות לאחר מכן נשמעו גם אזעקות בירושלים. כך נראו הירוטים מעל כיפת הסלע בירושלים. גם באזור הגולן, בים המלח, ביהודה ושומרון, יורטו טילים בליסטיים. אפי טריגר באולפן בוקר טוב ישראל עם מה שקורה עכשיו. המתקפה האיראנית על ישראל. 99% ממאות הטילים הבליסטיים, הכתבמים וטילי השיוט יורטו.
והם שוגרו הלילה מאיראן, מעיראק ומתימן לעבר ישראל. כך מעדכן הבוקר דובר צה"ל. אזעקות רבות נשמעו במהלך הלילה ברחבי הארץ. דובר צה"ל פרסם לראשונה כי הבסיס שנפגע קלות מהתקיפה האיראנית היה בסיס נבטים של חיל האוויר. מספר טילים בודדים חדרו לשטח מדינת ישראל. הם נפלו בבסיס חיל האוויר בנבטים וגרמו לנזק קל לתשתיות בלבד. איראן חשבה שתצליח לשתק את הבסיס ובכך לפגוע ביכולות האוויריות שלנו, אך היא נכשלה. ובמערכת הביטחון צפויים לדון בשאלה האם להגיב נגד איראן בהתאם להיקף המתקפה או בהתאם לתוצאות שלה. הביא את הדברים במשדר, כתבנו הצבאי דורון קדוש. המרחב האווירי של ישראל נפתח מחדש הבוקר, ונמל התעופה בן גוריון חוזר לפעול בהדרגה. כמו כן, בפיקוד העורף מעדכנים כי אין עוד צורך לשהות סמוך למרחבים מוגנים בכל רחבי הארץ. עם זאת, נותרו בתוקף תקנות פיקוד העורף שלפיהן לא התקיימו היום פעילויות חינוכיות במסגרות החינוך בכל רחבי הארץ, כולל לימודים, קייטנות וטיולים. חל איסור לקיים התקהלויות של יותר מ-1,000 איש. התקנות הללו יישארו בתוקף עד מחר יום שני ב-11 בלילה. משרד ראש הממשלה